כמה מילים לזכרו של סבי, רבי שמואל בן עוניאל, שזכיתי גם אני להיקרא על שמו. יוזם הפרויקט ספר התורה הזה שזכינו היום להכניס לבית הכנסת. כדי להבין מי הוא היה, עלינו קודם להבין את דמותו של שמואל הנביא. כתוב משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. אמרו חכמים ששמואל היה שקול כנגד משה ואהרון. משה היה גדול הנביאים, דיבר עם השם פנים אל פנים. משה היה שליח ציבור של ישראל ולימד את כולם תורת השם. ואהרון היה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. ומי היה שמואל? אחרון שופטי ישראל, המליך את שאול ודוד משיח השם, הורה לדוד על מקום המזבח בהר המוריה. כשופט ונביא הוא היה שליח סיבור של העם, לימד אותם תורה וקירבם למזוות, והכין את היסודות לבניין בית המקדש. שמואל הגיע כילד קטן למשכן שילו. ההנהגה הדתית אז, מוסד הכהונה, הייתה מושחתת על ידי בניו של עלי. העם כמעט מעשו לחלוטין בכהונה ובעבודת השם. לולא שמואל, שהיה מאיר פנים ומקרבן לתורה. שמואל הכין גם את מידותיו של משה וגם את מידותיו של אהרון. ואז בסוף ימיו של שמואל, העם בא ומבקש ממנו למנות מלך על ישראל. על פניו נראה טוב, הרי זהו מזווה מפורשת בתורה, שום תשים עליך מלך, מזווד עשה כפי שפסק הרמב״ם. אך כשאנחנו קוראים בתנ״ך על מועד קיום המזווה, כאשר העם מבקש משמואל הנביא שימנה עליהם מלך, הדברים נראים קצת אחרת. ויהי כאשר זקן שמואל וישם את בניו שופטים לישראל, והתקבצו כל זקני ישראל ויבואו אל שמואל הרמתה, ויאמרו אליו, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. וירא הדבר בעיני שמואל, כאשר אמרו, תנה לנו מלך לשופטנו, ויתפלל שמואל אל אדוני. ויאמר אדוני אל שמואל, שמה בכל העם, לכל אשר יאמרו אליך, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. שמואל כועס על העם, על הבקשה שלהם, וגם הקדוש ברוך הוא כועס עליהם. ההסבר הרגיל למה השם ושמואל כועסים, הוא בגלל שהם ביקשו מלך ככל הגויים. אך הסבר זה לא מספיק בעיניי. הרי העם ביקשו מלך כפי הנוסח של התורה, אשימה עליי מלך ככל הגויים. כששמואל כועס על בקשת העם, הוא בכלל לא מזכיר את עניין ככל הגויים. וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו מלך לשופטנו. אלא צריך לדייק בבקשתם ולשים לב על מה שמואל כועס. אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו מלך לשופטנו. בתורה כתוב אשימה עליי מלך ככל הגויים. כלומר, כמו שיש לגויים מלך, גם אנחנו רוצים. בבקשתם משמואל אמרו שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. כלומר, כשם שמלכי הגויים הם המשפט, ככה אנחנו גם רוצים. לפי זה אפשר להבין למה הקדוש ברוך הוא אומר לא אותך מעשו כי אותי מעשו ממלוך עליהם. במשפט העתיק יש מושג Rex is Lex או Right is Might. כלומר, הסמכות המשפטית בידי המלך. הוא החוק והוא המשפט. המלך קובע את החוקה. ומה אומרת התורה? והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, צריך לכתוב ספר תורה מלפני הכהנים הלוויים. והייתה עמו, וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד להירא את אדוני אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת, ואת החוקים האלה לעשותם. במשפט המלוכה העברי, המלך יונק את סמכויותיו מחוקת התורה. המלך כפוף למשפט, לחוקה. וכן הם מינו מלך, וכן היו לנו כמה מלכים שאכן נהגו על פי משפט המלוכה העברי. אך לימים בני ישראל הפרו את הברית, בית המקדש חרב,
ועם ישראל התפזרו בין האומות. עם ישראל הגיע לסף הכחדה במלכות פרס, והם ניצולים וקורטים ברית מחודשת עם הקדוש ברוך הוא. אמר רבה, אף על פי כן, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. דכתיב, קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר. על מה מדבר רבה? מדובר על תקופת עזרא ונחמיה, כאשר שבו מן הגולה. ויום 24 לחודש הזה נאספו בני ישראל בצום ובסקים והאדמה עליהם, ויקומו על עומדם ויקראו בספר תורת אדוני אלוהיהם, ואז הם עושים תחנון, ואז קורטים ברית חדשה עם השם, או כלשונם אמנה. ובכל זאת אנחנו קורטים אמנה וחוטפים, ועלי חתום שרנו לוויינו כהננו. צריך להבין מה קרה בארץ ישראל בזמן סיפור פורים. בסוף גלות חורבן הבית הראשון, כורש מלך פרס נתן רישיון ליהודים לחזור לארץ, לבנות את ירושלים ואת המקדש. אך הגויים שישבו כאן התרכזו ממש כמו היום, וישלחו כתב שטנה למלך פרס. בינתיים התחלף המלך, והחשוורוש ישב על כיסא המלכות. עזרא ונחמיה בינתיים בנו את חומות ירושלים, אך המלך החשוורוש הורה על הקפאת בנייה בירושלים, גם בדיוק כמו היום, ובניין המקדש נדחה. הרבה מזהים את כתב השטנה עם מכתבי המן הרשע בתקופה זו. בתקופה זו קרתה קיימו וקיבלו היהודים. עם ישראל קרת ברית מחדש עם הקדוש ברוך הוא. אחרי זה הם סיימו את בניין בית המקדש. אומר ירמיהו שהברית הזאת, וכן גם הברית האחרונה לפני הגאולה השלמה, שהיא לא כברית אשר קרתי את אבותם ביום החזקי בידם להוציאם מארץ מצרים אשר הם הפרו את בריתי. הנוצרים מצטטים את הפסוק הזה מירמיהו כדי להוכיח כביכול את טענתם שהברית החדשה היא לא כמו הברית שכבר קראת איתנו. אבל זה לא מה שכתוב. ירמיהו לא מדבר על הברית עצמה ששונה, אלא על נסיבות קריטת הברית. לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזקי בידם להוציאה מארץ מצרים. כלומר, כשהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא גאל אותנו לבד בעצמו, החזיק אותנו ביד ולקח אותנו ויזם את קריטת הברית איתנו. אבל מה שבא בקלות הולך בקלות. הברית האחרון, על מנת שתחזיק, היא צריכה לבוא מאיתנו. אנחנו צריכים להוביל אותה וליזום אותה. כמו שאומר רבה, הדור קיבלו בימי אחשוורוש, דכתיב קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר. וכן כיום, אחרי 2000 שנות גלות, חזרנו לארץ, וחזרתנו לארץ הייתה על ידי התעוררות לאומית מצד העם עצמו. כיום חלק מהעם שומר את הברית, וחלק צריכים עוד קצת עידוד ועבודת קירוב על מנת שנוכל כל העם מעצמנו ניזום קריטת ברית מחודשת עם הקדוש ברוך הוא. וכן היה נוהג סבי עליו השלום. הוא היה קם מוקדם בבוקר ללמוד תורה, ואז הולך לבית כנסת. הוא שימש שליח ציבור הרבה שנים, היה מורה לעברית כשהיה צעיר, ומלמד קריאה בתורה עד שהיה זקן. הוא היה מקבל את כל האדם באהבה ושמחה. דוגמה אחת לצורה שהיה מקרב אנשים לקיום המצוות, הוא היה שולח שמן לחנוכיה לבני משפחה כל שנה, שלולא שקיבלו את השמן להדליק נר חנוכה, לא בטוח שהיו מקיימים את המצווה. אבל עכשיו שמזדמנת להם המצווה, שמקבלים את שמן לחנוכיה אלם לפתח הבית בדואר, כבר לא נשאר שום מאמץ על מנת לקיים את המצווה. אך בניגוד למשה, שהעם ירא כשקרן עור פניו, בגלל מידותיו של אהרון שהכיל גם, כולם חפשו תמיד עוד בקרבתו, שפניו הקרינו תמיד חום ואהבה לכולם. ועל זה נאמר, והנער שמואל הולך וגדל, וטוב גם עם השם וגם עם אנשים. שתכלית הקרבה להשם זכה משה רבנו, ושיא אהבת אדם לחברו, אהרון הכהן. ושמואל הנביא
ושמואל סבא הכינו הכל, ובגלל זה אליו נהרו הכל. כמו שנאמר, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם סבאות הוא. אמרו חכמים, אם דומה הרב למלאך השם סבאות, תורה יבקשו מפיהו. ואיך אפשר להיות דומה למלאך, שידמה להם במעשיו, ואז ממילא תורה יבקשו מפיהו. אז יהי רצון שנלמד ממעשיו, נקרא בספר התורה הזה, נדע לקרב את שאר העם לדרך השם על ידי דוגמה אישית ולא על ידי דוגמה, על מנת שירצו מעצמם לכרות ברית מחדש עם הקדוש ברוך הוא ולהביא לגאולה השלמה. כמו בהפטרה שקראנו, ושכנתי בתוך בני ישראל ולא אעזוב את עמי ישראל. ברוכים תהיו.